חבר'ה, אספר לך משהו. היום יצאנו מהאוטו כזה, אחרי שהחזרנו את רוקו הביתה, וירד הרי גשם, אז כזה כל החלזונות היו בחוץ, ואז אני כזה מתכופפת עם רוקו, ואני אומרת לו, רוקו, תראה, והוא קורא לזה דינוזאורים. הנה דינוזאור, הנה חילזון וזה, ואני אומרת לו, תראה, את המחושים שלו, אם אנחנו ניגע לו במחושים, הם יתכווצו, ואז כזה רומי צועקת עליי, לא, אל תיגעי לו במחושים, אמא, אם נוגעים לו במחושים זה העיניים שלו, והוא לא יראה כלום, והוא יפחד, והוא ייבהל, והוא ייכנס פנימה, וזה לא יפה לעשות ככה לחיה, וזה, אז אמרתי לה, יואו, רומי, את כל כך צודקת, אני לא ידעתי שזה העיניים שלו, וככה אנחנו מדברות וזה, ואני אומרת לה, כל הכבוד, כל הכבוד. אני לא יכולה, כל הכבוד שאת שומרת על החילזון, ואז היא נעמדת כזה כולה מבסוטה שהיא שמרה על החילזון, ואז בום, דורכת עליו, הורגת, הורגת אותו, ואז היא איבדה את זה, היא בכתה על זה חצי שעה, ואני ואריה לא הצלחנו לנשום מרוב צחוק.